השן האחד מצוק מצפון מול מחמס, והאחד מנגב מול גבה. כלומר, אחד הוא בצפון מול מחמס. עכשיו המדריך אמר ככה, זה כתוב בספר, אני סתם גונב לכם את הקריאה של זה מהספר. המדריך אמר ככה, תראו, אתם רואים פה את מחמס והיא בצפון, ואתם רואים את גבע והיא בדרום. אז איך זה שהכתוב אומר שהמצוק שמול מחמס הוא בצפון וזה שמול גבע הוא בדרום? זה בדיוק להפך. אלא אמר המדריך, ישנה תופעה מעניינת במינה שנקראת נדידת שמות, ששמות נודדים ממקומם למקום קצת אחר. כאן אתם רבותיי עומדים מול המקרה הקיצוני והמרתק ביותר של נדידת שמות. מחמס נדדה לגבע וגבע נדדה למחמס. עוד וזה לא כזה משכנע הרעיון, אז יותר משכנע להגיד שמה שנדד זה המילה מול. המילה מול שהיה פירושה בלכת של הפכה לבצד המנוגד. לא, אתה הופך את המפה ככה, הפכה לבצד המנוגד. אפשר לראות את זה בעוד כמה וכמה פסוקים. עכשיו אתה צריך להרביץ מה שוטרים בהר הבית. עכשיו אתה הרבה יותר נחמד לימוד. עכשיו אני אגש לעניין. אני בא להפגיש אתכם עם תגלית, אני חושב שלי, מלפני 30 שנה. כתבתי שאת התגלית הזאת לא גיליתי באקראי, כמו שקורה להרבה תגליות, אלא במכוון חיפשתי אותה ומצאתי אותה. איך זה קרה? אנחנו מכירים את גבע ומחמס ומגרון בשני הקשרים עיקריים. אחד זה הסיפור של מלחמת מחמס. מה היה שם? בלי לדבר יותר מדי על הרקע, כתוב, ושאול והעם אשר עמו, בפרקים י' ג' י' ד' בשמואל א', ושאול והעם אשר עמו יושבים בגבע בנימין, ופלישתים חנו במחמס. אז זה ברור מאוד שהוואדי כנראה הזה הוא הגבול כרגע בין הכוחות. ויצא המשחית ממחנה פלישתים שלושה ראשים, וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, ולא נמצא חרב החנית ביד כל העם, ותימצא אך לשאול ויונתן בנו. ויצא מצב פלישתים אל מעבר מחמס. הפלישתים מתקדמים ממחמס אל מעבר מחמס. יש דבר שנקרא מעבר מחמס. ואז בא הסיפור המיוחד במינו של יונתן ונוסק אליו, שאומרים, אנחנו צריכים לעשות משהו, שלא ישחטו אותנו, אנחנו אולי יעשה השם לנו, כי אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. והם יוצאים, ותכף כשנגיע למקום אנחנו נדבר על מה בדיוק הם עשו ומה בדיוק קרה ומה הייתה ההתערבות האלוהית ומה הייתה, מה היה המעשה האנושי ואיך הגענו לניצחון. אבל זה כרגע לא הנושא. בקיצור, מעבר מחמס ביניהם. מה זה מעבר מחמס? לכאורה משמע מקום שהדרך עוברת את הוואדי, כמו מעברות הירדן, מעברות ארנון, מעברי יבוק. אז אמנם פה אין לנו נהר, אבל בכל זאת יש מכשול טופוגרפי רציני, שאתם תראו את זה עוד היום, ולכן הדרך שעוברת אותו כנראה דרך ראשית. עכשיו, צריך כדי להבין את העניין לגשת לישעיהו סוף פרק י', ששם יש לנו מה שנקרא מסע סנחריב. האם זה מסע שבאמת התרחש וזה איזשהו כוח לא, שלא מתואר במקורות אחרים, או שזה עזרה נבואית כמו שחשב כבר אדוארד רובינסון בזמנו? זה לא חשוב כעת. העיקר הוא שמתואר כאן מסע מפורט שיש בו, נדמה לי, 13 שמות מקומות, וכך כתוב שם. בא על עיית, עבר במגרון, למחמס יפקיד כליו, עברו מעברה, גבע מלון לנו, בלפי הפשט, לינת לילה, חרדה הרמה, גבעת שאול נסה, צהליק הולך בת גלים,
הקשיבי לאישה, ענייה, ענתות, נדדה מדמנה, יושבי הגבים מעיזו, עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו הר בת ציון, גבעת ירושלים. מסע שלוקח יומיים ממלנת לילה באמצע בגבע, מתחיל בעיית, עיית זה כמובן, העי. עכשיו, יהיה אשר יהיה המיקום המדויק, אבל זה האזור של דר דיבואן, שאתם רואים אותו מול האצבע שלי. הוא נמצא ממזרח לפרשת המים, שנמצאת באזור של ביתין ושל אלביר רמאלה, שאנחנו לא רואים אותם מעבר לפסגות. זאת אומרת, כמה קילומטרים ממזרח לפרשת המים. הוא ממשיך בדרך שאנחנו יודעים לזהות מתוכה, נדמה לי, שבעה מקומות, בעיקר גבע, מכמס, ירושלים. נסתפק בזה. גבע, מכמס, ירושלים. זאת אומרת, יש לנו כאן מהלך שהולך מהעיית מכמס, גבע, ירושלים. בין מכמס לגבע כתוב עברו מעברה. זאת אומרת, אותו מעבר מכמס שאנחנו פוגשים בספר שמואל, הוא נמצא גם כאן, וכאן מתוארת דרך שהצבא עובר בה. כאן נזכיר בקצרה עוד קושי ותשובתו בצידו. נזכרים הרמה וגבעת שאול, שאנחנו מזהים אותם בקו יותר מערבי, מסתרים, אם לא היינו מתחילים את הסיור מההר כאן, היינו רואים אותם, נקודה בקו יותר מערבי, בקו פרשת המים, הרמה, הרם וגבעת שאול, מקובל תל אלבול, זה באזור יותר מערבי מאיתנו. מצד שני מוזכרת ענתות, שהיא בקו דרומה וקצת יותר מזרחי. איך להסביר את זה, את הקו המפותל הזה שעובר בגבע, הרמה, גבעת שאול, ענתות, ירושלים? מה זה העץ הזה? אולי ככה הייתה הדרך, אם ככה הייתה הדרך, למה הייתה ככה הדרך? ונאמרו כל מיני פתרונות, וגם השאלה היא למה בעצם סנחריב לא בא בדרך הראשית של גב ההר? התשובה שלי הייתה, לפני שהלכתי לחפש את הדרך, אמרתי, או אולי במקביל לחיפוש הדרך, אמרתי, קודם כל, אם מדובר כאן על דרך שסנחריב הולך בה, היא כנראה דרך ראשית. יש כל מיני חוקרים שאמרו זה מסע עונשין שבו הוא עבר בכל היישובים, או הוא הלך בדרכים צדדיות כדי להפתיע, וכל זה לא נראה הגיוני. ההיגיון שלי אומר שאם מתואר דרך, הוא הלך בדרך טבעית, ולכן צריך להניח שזאת הייתה דרך ראשית, ושהמאבק במלחמת מכמס גם היה על דרך ראשית, והפלישתים התיישבו על המעבר המסוכן שבדרך הראשית, שזו הנקודה החשובה להשתלט עליו, ויצא מצב פלישתים אל מעבר מכמס. ולכן צריך לחפש דרך ראשית מקראית בין גבע למכמס. כיוון שהאזור שבין גבע למכמס הוא אזור שנשאר נטוש ולא מטופח מאז ימי קדם ועד היום, במיוחד בתקופה שאני סיירתי כאן, אפילו הכביש הזה עוד לא היה, ובאמת כל השטח, הציביליזציה היחידה אולי שהייתה זה היה כבר הקו בטח, אני לא בטוח אם הוא כבר היה אז. אז בקיצור, אזור ללא פיתוח וללא יישוב, ולכן צריך לחפש ולמצוא את הדרך העתיקה. זה הדבר שהנחה אותי. עכשיו אני אגיד כמה מילים על הדרך העתיקה, על ההיגיון שלה. לדעתי ההיגיון של הדרך, וכתבתי על זה מאמר, ההיגיון של הדרך הוא אפילו שניים. ההיגיון של הדרך לדעתי הוא קשור לתקופה הישראלית דווקא. מדוע? בתקופה הישראלית הירדן לא היה גבול. משני צידי הירדן הייתה ממלכת ישראל. הגבול עבר בבנימין, בין יהודה לישראל. אפילו לפני הקמת הממלכה, המרכזים היו, במרכז אחד היה בבנימין וירושלים, ומרכז שני היה בצפון. ואחת הנקודות החשובות ביותר במרכז הצפוני היה בקעת עמק סוכות, שבו היו הערים הראשיות, או בקרבתו היו הערים הראשיות סוכות, פנואל, מחניים, ומעברות אדם נמצאות שם. עכשיו, אין לי זמן כעת להוציא מפה ולהראות את זה, למרות שיש לי כאן מפה, נראה את זה בעל פה, בכאילו. אם יש לך פה את הירדן, פה שכם, פה ירושלים, פה ים המלח,
כשאתה רוצה לבוא ממעברות אדם שהוא מרכז ישראלי אחד לירושלים או בנימין, יש לך בפשטות שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא ללכת לשכם ולרדת לדרום, הדרך שאברהם ויעקב עשו למשל, שהם באו מסוכות, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, ואחר כך הגיע לבית אל ולקריית ארבע, וכנראה שגם אברהם באותה דרך, כי המקום הראשון שלו בארץ הוא שכם ואחר כך בית אל. אפשרות שנייה היא ללכת לאורך הירדן עד הגלגל, לחצות את הירדן ולעלות לירושלים. שתי הדרכים האלה הם בעצם צלעות של שתי צלעות של מלבן. מתבקש שבתקופה שהתנועה על הציר בין שני המרכזים היא חשובה, תסלל דרך, למרות שהיא תצטרך להתמודד אולי עם קשיים טופוגרפיים מסוימים, תסלל דרך אלכסונית שתחבר את מעברות האדם לכיוון בנימין וירושלים. ואני חושב שזאת הדרך הזאת. לכן אני לא מתפלא שסנחריב שמגיע ממסופוטמיה, כמו יעקב אבינו שמגיע מחרן, עובר דרך סוכות ועולה בדרך האלכסונית הזאת. אלא שבימי יעקב הדרך האלכסונית עוד לא הייתה, אבל בימי סנחריב היא כבר הייתה, ובימי מלחמת מחמס היא כנראה כבר הייתה, ולכן זאת הדרך. כמה וכמה פרשיות במקרא פירשתי לפי הדבר הזה. לפעמים אולי ניתן דוגמה אחת בלבד. אחת הפרשיות התמוהות בתנ"ך ממרד שבע בן בכרי. מסופר שאוקיי, דיכו את מרד אבשלום, הכל בסדר, דוד שלח בכל שבטי ישראל, הסכימו לקבל אותו מחדש כמלך, והייתה הסכמה לבוא ולהחזיר את המלך ממחניים, ששם הוא מצא מקלט, שזה בקרבת גשר אדם נגיד, שהוא מצא בעבר ירדן המזרחי, שהוא מצא בו מקלט אצל ברזילי הגלעדי במחניים, ולחזור לירושלים. והנה כתוב שהוא הלך עם עם, כל עם יהודה וחצי עם ישראל. אוקיי, ואז הוא הלך והגיע לגלגל, ואז הגיעו יתר עם ישראל, והם אומרים ויעבור המלך הגלגלה, והנה כל איש ישראל באים אל המלך ואמרו אל המלך, מדוע גנבוך אחינו איש יהודה ויעבירו את המלך ואת ביתו את הירדן וכל אנשי דוד עמו? ויען כל איש יהודה על איש ישראל, כי קרוב המלך אליי, ולמה זה חרה לך על הדבר הזה? ואכול אכלנו מן המלך, אם ניסית ניסה לנו. ויען איש ישראל את איש יהודה ויאמר, עשר ידות לי במלך וגם בדוד אני ממך, ומדוע הקילותני ולא היה דברי ראשון לי להשיב את מלכי? ויקש דבר איש יהודה מדבר איש ישראל. ושם נקרא איש בליעל ושמו שבע בן בכרי, איש ימיני, ויתקע בשופר ויאמר, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה לנו בבן ישי, איש לא עליו ישראל, והיה על כל איש ישראל מאחרי דוד, וכולי וכולי. מה קרה כאן? איזה ויכוח של נימוסים והליכות יכול לגרום למרד? יהודה וגם חצי עם ישראל הלכו עם דוד. אז באים חצי השני של אנשי ישראל ואומרים, למה? הנה, בואו תצטרפו, תהיו איתנו, אנחנו רוצים רק בשלום ובידידות, מה הבעיה? למה אתם, מה קרה כאן? והלא חצי עם ישראל היה גם כן עם דוד. הדרך הזאת לדעתי מסבירה את זה. כלומר, הדרך הטבעית ממחניים לכיוון ירושלים היא הדרך האלכסונית שעוברת כולה בתוך נחלת אפרים. דוד כנראה חש שהשעה היא שעה עדינה של מרידות, ולא כדאי לעבור עם כל הפמליה בנחלת אפרים, ששם אולי יהיו סכסוכים ובעיות. מוטב ללכת בנחלת גד דרך הירדן ולחצות בגלגל ולעלות ישר לירושלים. אבל אנשי ישראל, אז היו חלק מאנשי ישראל שבלעו את זה ובאו והצטרפו ואמרו, יאללה, לא עושים עניין. אבל האחרים אמרו, יש כאן הצהרת אי אמון בזה שאתה לא מוכן לעבור אצלנו, זאת אומרת שאתה חושב אותנו לאויב. אז אם ככה, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. אז הנה כאן הבאתי דוגמה אחת מכמה שדנתי בהם בקשר לדרך הזאת. עכשיו אני מתחיל להתקדם, ומכיוון שאנחנו בבעיה טכנית שאי אפשר לדבר תוך כדי הליכה, אז אני אסביר מה עומד לקרות לפנינו.
את הדרך, התחלת הדרך מצאתי כאן. עוד מעט אנחנו ניכנס לתוך דרך שהיא, אפשר לראות משני צדיה אבנים גדולות שהובאו במיוחד והושמו משני צדי הדרך, שהמרחק ביניהם הוא כ-4 מטר. זו דרך, זאת אומרת שכשכובשים את האפר בין שתי שורות האבנים, זה דרך ממש לרכב. אכן כתוב בפרשת מכמס שפלישתים הביאו הנה רכב ופרשים ועם כחול אשר על שפת הים. זאת אומרת, אפשר להביא רכב ופרשים לדרך הזאת. אנחנו נראה את זה בהתחלת הקטע הראשון כאן. אחר כך באזור של הבדואים אנחנו נסתובב קצת שמאלה ונעבור שם בקטע מאוד מובהק של הדרך שיורד הלאה.